אוקיי, פירקתי את המשקפיים. את האמת לא צילמתי אותם קודם. פרט שולי, צילמתי אותם כשעשיתי את האמת, את האקדח. אוקיי, אז יש איזה תמונות של זה. פשוט, אני קשה קצת לצלם את הפרויקט הזה, כי הוא המון המון שלבים קטנים, אבל פירקתי את המשקפיים. בעצם זה משקפי רתיחה שאנשים קונים בהום סנטר וכאלה. יש כל מיני סוגי משקפיים שם, למה שאני הולכת בעצם להראות. וזה בעצם אפשר לקרוא לזה פרויקט 2 מחלק 1 של האקדח. מי שלא מבין על מה אני מדברת, שיהיה לראות את הוידאו של האקדח, אקדח צעצוע, אקדח מים, אקדח זה נקרא משהו כזה, של סטימפאנק. אורייט? אז זהו, זה שלב ראשון, פירקתי, יש פה את כל החלקים הקטנים. אז ריססתי עכשיו ספרי זהב. אני צריכה לצבוע ולהוסיף כל מיני. כרגע אני רק בעיקר עיצבה ונראה שזה נתפס. אורייט. יפ. הייתי צריכה לצלם קודם את המשקפיים. שכחתי. סורי. אבל זה נמצא. אוקיי. עכשיו אני צובעת את זה בנחושת. ואת הכפתורים צבעתי בכסף. אז יש לי את הזהב או הלפנים. יכלתי לעשות הפוך. אבל נראה לי את הזהב מלפנים. כסף הכפתורים והפלסטיק לאט לאט, כי זה ממש קשה שלא יתקלף. אני עושה בעדינות בעדינות שלבים עם הנחושת. אני צובעת את זה יפ, ככה שזה ייתן את האפקט של הנחושת והזהב, וזה נראה טוב. אם היה לי ספרי נחושת זה היה הכי טוב, אבל זה שיטה אחרת קצת. Okay, עכשיו אני שמה את זה, יש לה חלק כזה שריטות, אז אני רוצה לשים ולהדביק כל מיני ברזלים או משהו מגניב כזה. אני עוד לא סגורה. יש לי גם שבלונה של שעון, אולי אני אעשה גם שעון או משהו. אני לא סגורה עדיין מה אני אשים עם זה, אבל זה נראה כבר אחרת. יפ. זה מתייבש. אורייט. טוב. בעצם אני עדיין ממשיכה את הפרויקט. יש לי המון עבודה וקניתי... איפה זה מה שקניתי? אוקיי, לא פה, קניתי עוד דברים לתחפושת, נקרא לזה בגד עתידני, משהו שאני רוצה שיהיה לבנות. אם אני אשתמש בזה, האם אני אלך עם זה אי פעם, אני לא יודעת, אבל זה כיף ליצור את זה, בא לי ליצור את זה. נכנסתי לזה, אני ככה עכשיו מאוד מאוד עסוקה בנושא הזה של הסטימפאנק. אני מסבירה וידאו שלם מה זה, אז תיכנסו לוידאו של האקדח הראשון, זה צעצוע ואקדח. וכמו שאתם רואים, קניתי עוד אקדח. מצאתי אותו ממש בזול, זה של... ששמים פה כדורים. לא באמת אני אשתמש בו למטרה הזאת, אבל זה ממש יהפוך להיות משהו עתידני. איך אני אעשה את זה והכל אני אראה לכם, כי את השני הראיתי, אבל זה קצת יותר לעומק. קניתי ספרי מטלי. ספרי שחור, מת, סליחה, לא מבריק. בעצם למה? בשביל שהוא ידבק בפלסטיקים וכל מיני דברים. ברגע שאני צובעת, יהיה לי אחר כך על זה לצבוע באקריליק הרבה יותר קל. וקניתי את חומר לסדר את הכובע, וגם יש את, כמו שהראיתי כבר, הראיתי, אני כבר לא זוכרת כי נתקע לי המצלמה, את התמנונים האלה המטליים שגם אפשר לשים אותם איפשהו. חלק, אני מראה, זה מפימו דרך אגב, אני מראה וידאו על זה. אני עושה עכשיו המון דברים ואני מעלה במשך הזמן, וכולי וכולי וכולי. אז קניתי כל מיני ברגים. עכשיו אני לוקחת את הדבק שלי. דבק, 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 דבק. אנג'ל משתגע. זה, אוי רגע, נזיז את המקל של הארי פוטר, כמו שכבר הראיתי כמה פעמים. אני אעשה עוד כאלה. אני צריכה את הדבק המיוחד. יש כמה סוגי דבקים, אבל זה דבק. הוא קצת יקר, אבל זה קניתי חבילה קטנה. יש אותו בגדולים, והוא דבק מעולה, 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 והוא חזק. הוא באמת, באמת חזק. ויופי לעבוד איתו בעבודות. אוקיי? יש אותו בארץ. יש עוד סוגים, אבל יש אותו בארץ, והוא מאוד באמת. E6000. אוקיי? יש אותו בכל מיני גדלים. יפ. אוקיי. עכשיו בעצם אני רוצה להרכיב את הברגים על זה. אוקיי? להדביק פה את הברגים וכולי וכולי.
איך, כמה, למה, אני לא סגורה. אני חושבת שאת זה אני אשים פה. זה יכול להיות מאוד מגניב. לקחת את זה. בהתחלה חשבתי שאני כבר לא אדביק, אבל אני אדביק קצת. אוקיי, אני שמה. ואני אדביק פה על זה. יא. אופס, איפה זה? אני אסיס. אוי, זה רכש לזה. אוקיי. ואני לוקחת את זה וזה, אני מכניסה, מבריגה את זה בצורה הזאת, שמה דבק, אוקיי, ו... רגע, זה קצת התגלץ לי, את זה אמרנו, איך נשים? שם יש כמה רעיונות. פה אולי, ככה. כמובן אני אצבע את זה אחר כך. אפשר להשאיר את זה בשחור, אבל אני אצבע את זה אחר כך. אוי אוי. עכשיו ברור שאני יכולה גם להדביק את זה עם דבק חם. ואני רואה שהכל יוצא לי. אני צריך קצת לתפוס את זה, כי זה מחליק. אוקיי. טו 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 טו. אני אעשה את זה, רגע, אני צריכה להעמיד את זה איכשהו, תביא את הפימו. ככה, אוקיי. מדי פעם לתפוס שזה לוקח אולי, אולי דבק שלוש שניות יותר טוב לזה, אני לא יודעת. אני באמת, לא, זה אמור להתאפס, לוקח לו טיפ טיפה זמן. יש לי גם, מצאתי כל מיני פלסטיקים ומוזרים כאלה. חופשי אפשר לעשות עם זה, כמובן לצבוע אותם. אולי את זה אני אשים פה ככה. או סמפינג. אוקיי. אני רוצה כאן לשים. יש לי עוד אחד. איפה זה עוד אחד הברגה? אוי. זה יוצא. אוקיי, אני קצת אדביק וסדר ואני אראה לכם. אוקיי, אני המשכתי קצת, כמו שאני אראה לכם. שמתי פה ברגים. פה, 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 פה. אוי, זה קצת זז לי. לא טוב. פה, פה ופה. יש לי עוד איזה כמה, אולי אני אשים בהמשך. אני שמתי עכשיו עוד כמה, ואני עכשיו אצבע אותם. אורייט. מקווה, לוקחת את ה... בעצם השחור היה בשביל שהחומר, שאני אוכל לצבוע הרבה יותר טוב. אנחנו צובעים את זה באותם צבעים, אפשר לשחק עם הצבעים. שוקלת גם אולי חלק להשאיר בשחור. אוי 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 אוי, איזה שערה זה. שוקלת עם זה, עם להשאיר בשחור, גם אלה יפים. לא סגורה. זה אני אצבע. אוקיי, עשיתי הפסקה, סיבוב עם סקאי. עבר מון זמן, סתם, כן, עבר תקופה, לא סתם כמה שעות. זהו, הכנתי את זה, אוקיי. זה על הכובע, הכובע עצמו אפשר להשאיר ככה, אבל אנחנו לא נשאיר ככה. קודם כל יש לנו את התמנון הזה שהכנתי, שאני גם אתלה אותו, ועוד כל מיני אלמנטים שאמורים להיות על הכובע. הרבה אלמנטים, אפשר להגזים ואפשר לא להגזים. אבל גם הכובע הולך לעבור שינוי. יפ. אני צריכה קצת גם להקטין אותו, כי הוא נורא נורא גדול עליי. וגם עכשיו זה עוד נהיה כבד. אורייט. זהו, אני חושבת שעם המשקפת די סיימתי. אולי פה ושם עוד נגיעות של צבע קלות. אבל אני לא רוצה להגזים גם. לא צריך להגזים, אבל
ההוספה של הברגים definitely הפכה את זה למיוחד. זהו, עכשיו אני הולכת לעשות את הפרויקט החדש, שזה האקדח הזה, למרות שיש לי עוד אקדח שהתכוונתי להשקיע בו, וגם הקטע שאני רוצה לבנות לזה נרתיק שקשור כזה על הרגליים או על הגב או כל הדבר הזה, שני אלה אני הולך לעשות. אני אמינה שחלק מהם אני אראה, חלק לא. אנחנו נעבוד כרגע על האקדח הקטן, בא לי מאוד לעבוד עליו. זהו, אז זה כבר בווידאו הבא, אנחנו נרסס ונתחיל לעבוד עליו. תחפשו את הסטימפאנק, שרשום סטימפאנק, את האקדחים, את הגגולס, שזה משקפת, הכובע, את כל הנושא הזה, זה יהיה במהלך הזמן. וגם אתם רואים שאני עושה פימו שקשור לזה. יופ. Alright. Bye.